תושב רמת הגולן לצורך, מה זאת אומרת? זה מקום ישראלי, תודה. טוב, יש זכות היום, יש נציגות מיוחדת לרמת הגולן ולצפון על בימת הכנסת. היה לך טענות, חבר הכנסת כסיף, אז הגיע לכאן עוד תושב הגולן, אם דאגת. תושבי הגולן משתלטים על הצפון. הגולן שולטים במליאה כרגע. נחזור לשלוט בצפון גם. בעזרת השם. כבוד היושב ראש, אדוני השר, השרה, כנסת נכבדה, יוזמי היום המיוחד הזה, חבר הכנסת אליהו רביבו וחברת הכנסת אפרת רייטן מרום, תושבי הצפון היקרים, מכאן אתם נראים גדולים שבעתיים. כך שידר עמנואל שקד ממצפה גדות, שהיה מוצב סורי ששלט על הדרך הראשית העולה לגולן בעת שכבשו כוחות חטיבת אלכסנדרוני במלחמת ששת הימים את המוצב. את ההודעה הוא שלח אל חבריו שנשארו בקיבוץ גדות, וכוונתו הייתה שרק כאשר רואים את השליטה המוחלטת של המוצב על הקיבוץ, אפשר להבין כמה קשה היה לאנשי הקיבוץ להחזיק מעמד מול הפגזות מהמוצב. כולנו גם מכירים את אמירתו המפורסמת של טרומפלדור על קו המחרשה היהודית, ששם יעבור גבולנו, ומבינים עוד יותר את החשיבות והעליונות האסטרטגית של התושבים ששומרים בגופם על גבולות ארצנו, כאשר הם חשופים אל מול כוונות האויב הצפוני, אשר ללא רחם צולף בתושבי הצפון, אשר במסירותם שומרים על גבולות ארצנו. כידוע, מזה כ-8 חודשים חלפו מאז פרצה מלחמת חרבות ברזל, בה פונו התושבים בחופזה ושגרת חיים מופרה בפתאומיות מטלטלת. הצפון נמצא במלחמה, וחבל הארץ הצפוני והיפה שלנו מתרוקן מתושביו. המחרשה לא עוברת בו, התיירים לא מגיעים, העסקים לא פועלים, הצפון הפורח והיפה שלנו אט אט מתרוקן מתושביו. מעל 60,000 מתושבי הצפון, שמהווים שכפץ אנושי של מדינת ישראל ושומרים על גבולה, ביטחונה ומרכזה של הארץ במשך שנים, כאשר הגבול הצפוני רגיש ונפיץ. אולם ב8 החודשים האחרונים, הצפון במלחמה של ממש, תחושת האריות, זמניות וחוסר יציבות כלכלית שוררת בקרב היישובים אשר חלקם התרוקנו מתושבים. בתים נהרסו פיזית וגם רגשית. היעדר חיי שגרה, היעדר פרנסה, חוסר יציבות, ודאות אישית ומשפחתית מאיימים על החוסן האישי והקהילתי, בקושי לנהל חיי משפחה, תעסוקה, פרנסה, שגרה ובקושי לתכנן את העתיד, ובעיקר עבור הילדים, כאשר שנת הלימודים הבאה עומדת ברקע, העתיד לוט בערפל. כל אלה מביאים לתחושת תסכול וייאוש. בשבוע שעבר ערכתי סיור נוסף בקבר תושבי קריית שמונה, שמארחים אותם היום תושבי טבריה וקיבוצי ומושבי הסביבה. שמעתי מהם את הקשיים המרובים איתם עם מתמודדים, אך גם פגשתי גיבורים וגיבורות עם נחישות שרוצים לחזור הביתה. כבר לפני מספר חודשים קראתי לשר האוצר להקים את המנהלת הצפונית, ולצערי הדבר טרם קרה. להצעה הזאת שהגשתי, אדוני היושב ראש, עם יושב ראש הוועדה לפיתוח הנגב והגליל, מיכאל ביטון, הצטרפו למעלה מ-50 חברי כנסת מכל סיעות הבית. אבל אני עומד כאן ואומר, את תחושת האמון שהופר יהיה ניתן להשיב רק באמצעות שקיפות וודאות. וכדי לשקם את הצפון ולהחזיר את התושבים לביתם, חייבים לייצר במיידית פתרון רוחבי עם תכנון עתידי שיוכל להתבצע באמצעות מספר צעדים. 1. החזרת הביטחון על ידי חיסול האויב הצפוני. את חיזבאללה צריך להשמיד, וגם את אויבי ישראל ברצועת עזה, ביהודה ושומרון, וגם את אלו כמוך שנמצאים פה בבית. צריך לחסל את אויבי מדינת ישראל. אתה אויב של מדינת ישראל. אתה תומך טרור, והבושה של המטכ"ל לשעבר ועוד בכירים במערכת הביטחון שיושבים כאן ולהצביע בעד הסילוק שלך היא בושה וכתם על כנסת ישראל. תתבייש לך, בושה שאתה יושב כאן. אתה כתם למדינת ישראל. את חיזבאללה צריך להשמיד ולחסל, כדי שהביטחון ותחושת הביטחון האישי תחזור לתושבים, וכדי שלא נמצא את עצמנו באותו סבב של איום מצפון בעוד מספר שנים, לא אנחנו ולא ילדינו. אנחנו חייבים את זה לנו ולמען הדורות הבאים. יצירת תוכנית שיקום רחבה ועתידית
נקובה בלוחות זמנים אשר תיתן מענה לסוגיות הבערות ולצרכים המרובים במספר רבדים. חיזוק החוסן הקהילתי והחברתי, שמירה על חוסנם של המפונים מבתיהם ולסייע להם להתמודד עם ההשלכות הקשות של המלחמה, חיזוק הקהילות להתמודדות עם טראומת המלחמה, חיזוק השייכות והקהילותיות, לסייע בכלכלה ובתעסוקה לבעלי עסקים שנאלצו לעזוב את בתיהם בעקבות המלחמה, לדאוג לפיתוח תשתיות, לקרב את הפריפריה למרכז באמצעות סלילת כבישים, בניית טיפוח החינוך ומערכת בריאות, מתן חינוך אקדמי, אוניברסיטה עם פקולטת לימודים מגוונת ללימודים מתקדמים, מעבדות מחקר, סלילת כביש 6 לצפון כדי לקדם את הפריפריה הפיזית והגיאוגרפית למרכז, ובעיקר דגש על שירותי הרפואה והבריאות לרפואה עכשווית ומתקדמת. את כל אלה ניתן יהיה לפתח ולקדם רק באמצעות לקיחת אחריות ממשלתית, באמצעות הקמת המנהלת הצפונית, זהה בתכליתה ובתפקודה למנהלת הדרומית כפי שהוקמה בהחלטת הממשלה. אני רוצה לנצל את ההזדמנות ולברך מכאן את ידידי חברי השר וסר לאוף, שר הנגב, הגליל והחוסר הלאומי, אשר לשמחת כולנו התבשרנו אתמול על הישג אדיר למען תוכנית מיידית לתושבי הצפון של למעלה משלושה מיליארד שקלים למען תושבי קו העימות הצפוני לצורך מענים שנדרשים כרגע כבר לאוויר. אבל זוהי רק ההתחלה, אני כבר מסיים. השיקום עוד רחוק, ונדרשת כאן הקמת מנהלת צפונית לאלתר. ככל שעוברים הימים, הפערים רק מתרחבים, ואת מה שנהרס יהיה קשה יותר לשקם. ועל כן אני קורא מכאן לממשלה לא לאחר את השעה, ולאשר עוד היום את הקמת המנהלת. ולחבל ארץ הצפוני והיפה יש עבר מפואר, ומגיע לו גם עתיד מבטיח, ובעיקר מגיע לתושבים תקווה וודאות. תודה רבה. תודה רבה. חבר הכנסת חמד עמאר.